מה? אמא כבר בת 40? שעון כבר מצלצל, צריכה להתמתח. ואתמול היה אפילו פנאי להתקלח. מכינה מזון לכל הגדוד, אחריות עליה. בכל מקום לוקחת הפיקוד. שולחים לך חיבוקים ונשיקות, אמיר בחירת תפסיק לבכות. שינוי כינור לזו סיבה לחלוב, וגם לסמואל. כיף קיבלתי עוד קופסה על כולם חושבת איך יש לי זמן זה לא ברור פשוט כוכבת מארחת בשמחה בהסתר תואמת באמת שאין כמוך אחות שולחים לך חיבוקים ונשיקות אמיר בחירת תפסיק לבכות שינוי כינור וזו סיבה לחלוב וגם לסמואל ואצלנו בפלוגה שולחים לך נשיקות וחיבוקים, אוהבים עד השחקים, יום הולדת הזדמנות לומר.